ברוכים הבאים ליחידה העוסקת בשלב העמדה של תחילת הסוגיה כל מצוות הבן על האב המופיע במסכת קידושין כ"ט עמוד א' בעזרת סביבת התוכן הדיגיטלי גמרא ברורה. מטרת היחידה היא שבסוף היחידה תבינו איך שלב העמדה שנעשה כאן בעזרת ארגז הכלים של גמרא ברורה תעצים את התלמיד ביכולתו להבין את הפשט של הגמרא על ידי רכישת מיומנויות בסיסיות שיעזרו לו לגשת לכל סוגיה בש"ס. על מנת להבין את עיקרי השיטה וכן את השלבים שתראו כאן, במיוחד תהליך החק, חילוק, אפיון, קישור, מומלץ מאוד לצפות בסרטונים המופיעים כאן שנמצאים בדף הבית של אתר גמרא ברורה il.gmaraburura.com. אם תהיו רשומים לגמרא ברורה ותוכלו לראות את הסוגיה לאחר תימות גמרא ברורה, וגם כמובן תוכלו לעשות את כל השלבים הללו גם בעצמכם. הנה דף של הגמרא בו מופיעה הסוגיה שלנו, והנה הסוגיה מודגשת בתוך הדף. בסוגיה שלפנינו בחרנו מספר שלבי העמדה. נבצע את תהליך החק, ראשי תיבות לחילוק, אפיון, קישור, של השק לבטריה של הסוגיה. נזהה ונסמן את סוגי המקורות השונים. נבצע חק על פי מפתח הקומדת, עוד ראשי תיבות לכותרת, אומר, מקרה, דין וטעם, במקורות התנאיים המופיעים בסוגיה. נראה את יחסי הגמלים בין התורה שבכתב והתורה שבעל פה, דרך הפסוקים המצוטטים כבסיס להלכות שבסוגיה. ונעמוד על הצורך להדגיש את חשיבות תפקיד מילות המפתח בתהליך העמדה. ולבסוף, לאחר שביצענו את השלבים האלה, נבין איך כל זה יוצר תשתית מוצקה וקרש קפיצה ראוי עבור השלבים הבאים של העמקה והפנמה. לפני שנתחיל, הבה נראה איך אמורה להיראות הסוגיה לאחר שביצענו את תהליך החק, חילוק, אפיון, קישור. מעין מפת דרכים של השק לבטריה של הסוגיה, בטקסט בצד ימין ובתרשים הזרימה בצד שמאל. אם זו הפעם הראשונה שנחשפתם לגמרא ברורה, ייתכן ומסך זה לא אומר לכם כלום ואולי אף תהיו קצת מבולבלים ממנו. קחו נשימה, עוד מעט נחזור למקום הזה ותבינו בדיוק איך הגענו לכאן, ואז בפעם הבאה שתראו סוגיה שנראית בצורה כזאת, תבינו בדיוק, וזה יהיה לכם רק לעזר. משל למה הדבר דומה? שלבי העמדה שנבצע כאן ייתנו לתלמידים שלנו את היכולת לראות מעבר לדף, מעבר לגוש המילים המופיעים בדף, ויראו משהו יותר משמעותי שנמצא שם, שמסתתר, אבל עבור הלומד המיומן ניתן לראות את זה די בקלות. הנה דוגמה למה אנו מתכוונים. תמונה. במבט ראשון זה נראה סתם בלגן של צבעים בלי סיבה או היגיון. אך פזילה קטנה והסתכלות מעבר לתמונה עצמה על ידי המבט, ופתאום רואים תמונה תלת מימדית של מעגלים יפיפיים שבמבט הראשון לא ידענו שהם שם. תנסו בעצמכם. ידוע שלא כולם מסוגלים לעשות את זה, אך תיקחו דקה או שתיים ואולי תצליחו. הנמשל הוא שאנחנו רוצים ללמוד איך מגיעים מכאן, שעבור הרבה תלמידים זו תמונה של בלגן של מילים לא מובנות, וללמוד איך לראות מעבר לדף ועם זילה קטנה לראות את זה שממש מסתתר שם, אך לאחר התנסות עם הכלים של גמרא ברורה ודרכם ביצוע שלבי העמדה שהזכרנו, גם אתם וגם התלמידים שלכם יוכלו לראות את זה גם, וזה לכם לעזר ענק. מוכנים? כאן אנו רואים את הסוגיה שנלמד מחולקת לשני קטעים. המתחילה במשנה, כל מצוות, ומסתיימת במילים והלאה לדורותיכם. מתחילים עם תהליך מלאכת החק, חילוק, אפיון, קישור. כאשר השלב הראשון של החק הינו חילוק, שנבצע בעזרת כפתו החלק בצד ימין למעלה. החילוק נעשה על פי שלושה רמזים, מילות מפתח, מאן דאמר חדש ושינוי שפה מעברית לארמית ולהפך. חשוב לציין
שהשלב הזה אינו מחייב הבנה מוקדמת של תוכן הסוגיה. נלחץ על שני הכפתורים של שמות החכמים ומילות מפתח המופיעים בטאג הפניות. לחיצה כזאת גורמת לכך שכל שמות החכמים וכל מילות המפתח יוארו. והנה חילקנו את הסוגיה ליחידות שקלה וטריה. ניתן לראות דוגמה ששני היחידות הראשונות מחולקות על פי מילת מפתח מי, והיחידה הבאה על פי מן דאמר חדש אמר רב יהודה, ושני היחידות המתחילות עם המילה והיכה נחלקו על פי שינוי שפה מיצחק בנו וכל זכר שכתובים בעברית לווהיכה מילה בארמית וכו'. השלב הבא בתהליך החק הינו אפיון, שנבצע דרך סרגל הכלים של עשרת אפיוני השקלה וטריה. חשוב לציין שגם השלב הזה אינו מחייב הבנה מוקדמת של תוכן הסוגיה. לפני שניגש לאפיין את היחידות שחילקנו במסך הקודם, הנה תזכורת לעשרת האפיונים של השקלה וטריה שבהם נשתמש למשימה זו. פתיחה, השלמה, שאלת בירור, קושייה, סתירה, דחייה, תשובה מבארת, תשובה תוקימתה, סיוע ומסקנה. רשימה זו משקפת את כל סוגי הדיון התלמודי הבאים לידי ביטוי בשקלה וטריה של הסוגיה. היכולת לזהות את התפקידים השונים של חלקי הדיון, לרוב על פי מילות המפתח המבשרים לנו על אפיון מאוד מסוים, היא היכולת שתביא את התלמיד לתחושת בעלות וביטחון עצמי שתתרבן אותו להמשיך ולגדול בלימוד. והנה אפיינו את כל היחידות המחולקות על פי סרגל הכלים של עשרת אפיוני השקלה וטריה המופיע בצד ימין של המסך. ואיך ידענו לאפיין כך? שימו לב שלחיצה על מילת המפתח המופיעה ביחידת השקלה וטריה מביאה לנו הסבר על תפקיד מילת המפתח ותציע אפיון ליחידה. במסך זה הבאנו את הדוגמה של מילת המפתח מנהלן, שמסביר שהמילה שמבטאת חיפוש למקור תנכי לדין מסוים, וכן הוא מציע את האפיון ליחידה שאלת בירור. אחד הסודות להצלחה בלימוד גמרא עצמאי הינו שככל שנלמד ונפנים יותר מילות מפתח, נוכל באופן טבעי וקל לאפיין את יחידות השקלה וטריה בכל סוגיה שנלמד. נחזור לנקודה זו בסוף. כעת אנו מגיעים לשלב הבא, קישור, שנבצע בעזרת כפתור הקשר שבצד הימין למעלה. ציינו מקודם שהשלבים של חילוק ואפיון אינם מחייבים הבנה מוקדמת של תוכן הסוגיה, אך השלב הזה כן דורש יותר הבנה של המהלך של הסוגיה, או לפחות אינטואיציה תלמודית שנרכשת עם הזמן לאחר תרגול החק כמה פעמים. והנה קישרנו את הקטע הראשון, כאשר הוא מקושר בצורה ליניארית לחלוטין, שכל יחידה באה בעקבות זו שלפניה. עוד מעט ננסה להבין את התוכן של הקטע הזה. במסך הזה קישרנו גם את היחידות של הקטע השני של הסוגיה, כשהקטע השני עצמו קשור לקטע הראשון דרך היחידה המתחילה תנינה להד דנו רבנן, שהיא היחידה השלישית מלמטה. הקטע השני אינה קשורה בצורה ליניארית בכלל. הקטע מתחיל עם ציטוט מהברייתא שמהווה את הפתיחה של הקטע עם שלוש הסתעיפיות. והנה הגענו מכאן לכאן ודרך תהליך החק למסך הזה בו התחלנו. כעת ניתן לגשת למלאכת ההבנה של מהלך הסוגיה מתוך ההקשר של המבנה של השקלה וטריה של הסוגיה שיצרנו. אחד התפקידים העיקריים של הגמרא הינו לקחת מקורות סמכותיים ולנסות להבין אותם ולדון בהם ולנסות להבין מהם ההשלכות הלכה למעשה של הדיון הזה. תוך כדי הדיון הגמרא גם תצטט מקורות סמכותיים אחרים שבאים להקשות, לסתור, לסייע, לענות או לדחות עמדה כזו או אחרת. לגמרא גם כללים מאוד נוקשים
לגבי כללי המשחק בנושא סדר עדיפויות סמכותית, כמו שאי אפשר להביא ציטוט של אמורה להקשות על מקור תנאי, ועוד כאלה הרבה. לכן, לאחר שביצענו את תהליך החק בסוגיה ועל ידי כך חשפנו את המבנה של השקל וטריה של הסוגיה, התהליך הבא שעלינו לבצע הינו לאתר ולסמן את שלושת סוגי המקור המופיעים בסוגיה, מקראי, תנאי, אמוראי. וכך נוכל להבין איך הסוגיה עושה שימוש במקורות שונים על מנת להגיע לתובנות אודות ההשלכות הלכה למעשה של הנושאים העולים בסוגיה. במסך הזה השתמשנו בכפתורים של סמן מקור תנאי וסמן פסוק כדי לסמן את כל המקורות המקראיים על ידי גופן שמן וכל מקור תנאי על ידי גופן נטוי, כאשר ברירת המחדל הינו המקור האמוראי שנשאר כמות שהוא. ובכן, ראינו שהסוגיה נשענת על הרבה מקורות תנאיים. כדי לעלות לרזולוציות עוד יותר גבוהות של הבנה, ניתן לבצע טיפול חק פנימי בתוך המקורות התנאיים על ידי חק על פי מפתח קומדת, ולא מפתח שקלא וטריא, דהיינו מפתח כותרת מקרה אומר דין טעם. לפני שניגש למלאכת החק קומדת, למקורות התנאיים שבסוגיה, הנה תזכורת לחמשת אפיוני הקומדת בהם נשתמש. מקרה ודין שהם הבסיס לכל משנה, כאשר המשנה משתמשת במילות דין מוגדרות שניתן לזהות אותם בקלות. היות והמשנה מביאה דעות חולקות, יש גם אפיון האומר, המציין דעה אחרת. לפעמים המשנה מביאה טעם, כמו סיבה, מקור, או הצדקה לדין מסוים. ולפעמים המשנה מביאה כותרת המציינת נושא מסוים. אז הנה המשנה שלנו. במסך הזה רואים שביצענו על המשנה חק קומדת. שימו לב ששנינו את סרגל הכלים בצד ימין לאפיוני הקומדת. הכותרת של המשנה הינה כל מצוות הבן על האב. במקרה של אנשים, הדין הוא שחייבים. במקרה של נשים, הדין הוא שפטורות. וכן הלאה במשנה. הנה התרשים מזרימה שנוצרה כתוצאה מהחק קומדת שביצענו על המשנה. בצד ימין רואים את זה בבירור. כותרת, כל מצוות האב על הבן. שני מקרים, אנשים ונשים, ושני דינים, חייבים. על זה שואלת הגמרא, בתחילת המשנה, מקור תנאי, כתוב, כל מצוות הבן על האב, מה פירוש הביטוי הזה? כי על דרך הפשט זה לא מסתדר, דהיינו. אם פירושו הינו, כל מצווה שהבן חייב לעשות לאביו, ועל זה המשנה אומרת שנשים פטורות, אז יש תירה בין זה לבין ברייתא, עוד מקור תנאי, האומרת שגם אישה חייבת במצוות שעושים לאב. וההוכחה לברייתא היא מפסוק, מקור מקראי, האומר איש אמו ואביו תיראו, והמילה תיראו זה בלשון רבים, דהיינו גם בן וגם בת, הווה אומר גם נשים חייבות. בקיצור, מה זה כל מצוות הבן על האב? בעצם השאלה של הגמרא היא שפשוט אי אפשר להבין את הכותרת של המשנה, כאילו הכוונה היא כל מצוות שהבן חייב לעשות לאביו. רב יהודה, אמורה, עונה לשאלה על ידי זה שהוא מתקן את לשון הכותרת כדי שנדע שבבירור שהכוונה אינו מצוות שהבן חייב לעשות לאביו, אלא מצוות שהאב חייב לעשות לבנו. לצורך העניין, הוא משנה את הכותרת דרך הכי כאמר לכל מצוות הבן המוטלות על האב לעשות לבנו. הגמרא מסייעת לעמדה של רב יהודה בעזרת ציטוט מברייתא, שאומרת במפורש שהאב חייב ולא ההורים חייבים או האם חייבת, שזה הדין, לעשות רשימה של מצוות לבנו, רשימה של מקרים, כגון ברית מילה, פדיון שבויים ועוד, שמסתדר יופי מההכי כמה של רב יהודה שמדובר על מצוות שהאב
חייב לעשות לבנו. רשימה זו הופכת להיות הבסיס להמשך הגמרא, שלוקחת מצווה מצווה ושואלת מה מקור המצוות ועוד. בסוף הברייתא רבי יהודה אומר שכל מי שלא מלמדו אומנות, דהיינו משהו להתפרנס ממנו, מלמדו ליסטות, דהיינו להיות גנב. בלחיצת הכפתור הזה ניתן לקבל טבלה שנוצרה כתוצאה מהחק קומדת שביצענו על המשנה ועל הברייתא, המעמידה כל מקור על פי קומדת בעמודות שונות. לפעמים צוגת הקומדת בטבלה עוזרת יותר להבנת המקור. בסוף הקטע הראשון, הגמרא תוהה בכל רם על האמירה בברייתא של רבי יהודה, שאב שלא מלמד את בנו אומנות, דהיינו משהו להתפרנס ממנו, מלמד אותו ליסטות, דהיינו להיות גנב. האומנם? הגמרא עונה שלא באמת, אבל כאילו, מכיוון שאם אין לו מקור פרנסה, אולי יצטרך לגנוב כדי להתקיים. והגענו לקטע השני. כעת הגמרא מתחילה לברר מה המקור המקראי של המצוות המופיעות בברייתא. זה מביא אותנו לנושא חשוב בלימוד גמרא, הקשר בין פסוקים למקורות תנאים ואמוראים, או במילים אחרות, בין התורה שבכתב לבין התורה שבעל פה. ובאמת, הקטע שלפנינו מהווה דוגמה יפה לקשר זה. הגמרא מתחילה עם המצווה הראשונה המופיעה בברייתא, מה המקור המקראי מנהלן למצוות מילה? התשובה, פסוק מספר בראשית, וימול אברהם את יצחק בנו. ואז שואלת הגמרא, איך יודעים שאם אין לו אב, שהבית דין חייב לדאוג למילת הבן? ותשובת הגמרא היא, מפסוק, הימול לכם כל זכר. לכם זה חיוב הציבור, והבית דין הוא הגוף המייצג את הציבור. ואז הגמרא שואלת, איך יודעים שאם בית דין לא דואגים לזה, שהוא חייב לעשות לעצמו, כשיגדל כמובן? הגמרא ענה שוב מפסוק, וערל זכר אשר לא ימול את בשר עולתו ונחרטה. אין תירוצים, לכן היות והוא חייב להימנע מעונש כרת, אין לו ברירה אלא לימול את עצמו. ואז שואלת הגמרא בכל זאת, איך יודעים שהאם לא חייבת במצווה זו? הגמרא שוב מצטטת פסוק, כאשר ציווה אותו, ומדייקת ולא אותה, האם. הגמרא שואלת על זה, איך יודעים שהדיוק הזה שאותו ולא אותה, זה לתמיד ולא רק אז כשזה נכתב. הגמרא עונה הפעם בעזרת ברייתא, מקור תנאי, שאומרת שהמילה צו מהציטוט צווה, תמיד הכוונה לעכשיו ולתמיד. הברייתא עצמה מצטטת פסוק לחזק את דבריה, וצו את יהושע בחזקהו ואמצהו. ואיך יודעים שזה לא רק אז, אלא גם לדורות, לתמיד? מהפסוק, מן היום אשר ציווה השם, דהיינו גם הלאה מזה. ובזאת סיימנו עם הבירור בנושא המצווה למול את בנו. הבטחנו שנחזור לנושא של מילות מפתח בסוף, והנה אנו מקיימים. העיסוק בתפקיד מקורות שונים במהלך הסוגיה בא לידי ביטוי במספר הרב של מילות המפתח המרכזיות המופיעות אפילו כמה פעמים בסוגיה, המתייחסות לתפקיד המרכזי שמקורות משחקים בשקלבטריה של הסוגיה. שימוש במקור תנאי להקשות על משהו, והתניה, תיקון מקור תנאי על מנת להבין אותו אחרת, הכי כאמר, הבאת מקור תנאי על מנת לסייע, תנינה להד תנו רבנן, ושנאמר, בירור לגבי מקור מקראי להלכה מסוימת מננן, הבאת מקור מקראי כדי לענות על השאלה, מה המקור דכתיב שגם מביא סיוע ביסוס לדין המופיע במקור התנאי, וציטוט ממקור תנאי מבית מדרשו של תנא מסוים על מנת לתת מענה במקרה שלנו לבירור מקור מקראי לדין מסוים, תנא דבי. וכפי שכבר הזכרנו, ככל שנזהה את מילות המפתח הללו ושנבין ונפנים את תפקידם בשקלבטריה של הסוגיה, נוכל לפענח בקלות יתר את מה שהסוגיה עושה מבחינת מבנה השקלבטריה, שיוצר את ההקשר הדרוש לצקת בתוכו את התוכן, ומתוך כך להבין את המהלך הלא ליניארי של הסוגיה כולה. לסיכום,
בעזרת ארגז הכלים של גמרא הברורה ביצענו את תהליך החק, חילוק, אפיון, קישור של השקלא וטריא של הסוגיה. זיהינו וסימנו את סוגי המקורות השונים. ביצענו חק קומדת במקורות התנאים. ראינו את הקשר בין התורה שבכתב והתורה שבעל פה, הפסוקים המצוטטים כבסיס להלכות שבסוגיה, ועמדנו על הצורך להדגיש את חשיבות תפקיד מילות המפתח בתהליך שלב העמדה. עכשיו שסיימנו לבצע את שלבי העמדה השונים, אפשר להבין איך זה יוצר תשתית מוצקה וקרש קפיצה ראוי עבור השלבים הבאים של העמקה והפנמה. המטרה של היחידה הייתה פשוטה, שבסוף היחידה תבינו איך העמדה שנעשה כאן בעזרת ארגז הכלים של גמרא ברורה תעצים את התלמיד ביכולתו להבין את הפשט של הגמרא על ידי רכישת מיומנויות בסיסיות שיעזרו לו לגשת לכל סוגיה בש"ס. מצויד בכלים אלה ובהבנת שלב העמדה שעשינו כאן, התלמיד מוכן להעמיק בנושאים העולים מהסוגיה, כגון התוספות דיבו המתחיל אותו ולא אותה ועוד. כמו כן, התלמיד יכול לגשת לנושאים הראויים לשלב ההפנמה, כגון יחסי גומלין בין הורים וילדים, בזמן הגמרא, היום, הרצוי והמצוי, או תפקיד האם בתא המשפחתי וכו', ואיפה הוא פוגש את הנושאים הללו בחיי היום יום שלו, ואיך לימוד הסוגיה בצורה נכונה עשויה לגרום לו להתייחס לנושאים אלה ביתר חשק, ביטחון עצמי ופרספקטיבה. על מנת לשפר את ההוראה והשימוש בגמרא ברורה, נשמח לקבל משוב על היחידה. כתבו את הערות שלכם למייל meir@gmaraburah.com. תודה ולהתראות.